הנה, כל לאו. שלום אילה. שלום וברכה. למה לא יכולנו להראות את הקליפ שלך? מה יש בו שאמרו לי שאי אפשר להראות אותו לקהל הרחב? הוא מעט פרובוקטיבי. מה את עושה שם שלא נותנים לנו לראות את זה? מה שאתה בדרך כלל לא רואה בערוץ 24, אתה יכול לראות את זה ב-MTV, אבל בישראל... לא, ממש לא. לא אגו, אוקיי. ממש לא. לא. MTV זה ערוץ המוזיקה, אין שם שום דבר שאין... לידך ברי גילברט. כן. שהוא, לא מדבר עברית, הוא אומר לנו, אבל הוא יוזם ה... זה מיזם, זה... זה פרויקט. זה פרויקט. זה הפקה. זה הפקה בהשראת סרט שברי לקח. כן. ולקח... איזה סרט? מה זה סרט? סיפורה של אור. את בהשראת סיפורה של אור. עכשיו, אני מבין למה לא מראים לנו את הקליפ בטלוויזיה. לא. חשוב להדגיש שלנקודות מסוימות מהסרט נלקחו הרעיון ממתוך הפרויקט הזה, אבל הפרויקט הזה הוא נהיה בקווים אחרים. Barry, this is the story of H? The story of O. No, I don't know. She just plays the part. You're trying to tame the lady? That's what's going on? No, she's untamable. Untamable? Untamable. Okay. Efforts, all efforts collapsed. That's it. No, she's a great, great singer. Anna auditioned lots of people and we found her to do this particular project. אוקיי, וזה הולך למה? לייצוא או לצריכה מקומית? זה כרגע משווק באינטרנט לצריכה, באתר שנקרא strippedbondage.com, וזה לא משווק בחנויות. הכל SNM, אני רואה שהתמונה צולמה, אני מבין, במועדון הדאנג'ן היפואי. הכל בארץ, כן. סטריפ בונדג' את אומרת? לא, אבל זה הולך לאיזה קהל כזה עם נטיות... ממש לא, זה הולך... לקהל הרחב, כל המשפחה. בוודאי! ברור! אמא וסבתא ואח לאחות. אני מבינה שלא עשית שירי בית ולא שמעת את הדיסק עד עכשיו. לא, עוד לא. אבל אז אם כן, אז תראה שכן. את קודם כל זמרת או קודם כל פרובוקציה? אני קודם כל זמרת. כן. וזהו. והרבה מאוד עם זה. הרבה מאוד. הרבה מאוד עם זה. גם יש לי הרבה דברים לומר בתוך השירים שלי, יש לי הרבה מסרים להעביר. כמו? כמו למשל שאישה יכולה להיות מה שהיא רוצה. לא צריכה לפחד, בכלל, לא רק אישה, זאת אומרת, כאן אני מגלמת דמות של אישה מסוימת, אבל כל בני האדם ומה שהם יבחרו יכולים להיות מי שהם בלי לפחד ולגבול הרבה בתוך זוגיות. אם אני זוכר את ה-story of O, זה על אישה שמאלפים אותה כשפחה כנועה, אז... You need to talk English. I know, I understood a bit of it. אבל זה נכון מה שאני זוכר, הפעם האחרונה ש... כן, אבל הוא יסביר לך את זה הרבה יותר טוב, אז תשאל אותו אם אתה רוצה. Story of War. Yes. Is about a submissive female. No. Being educated to be a slave or... No. No. I got it wrong. It looks like that, but when you look at it deeply, it's a woman who only does what she wants to do. Nobody's ever made her do anything in the film that she doesn't want to do. אומר ברי, המפיק והמלחין, נכון? שהאישה לא עושה שום דבר שהיא לא רוצה לעשות. שהאישה, והיא נכנסת פה לדיון שלא בטוח שצריך לפתח אותו, אבל האישה מהסרט, סיפורה של אור, היא לא זו שמאלפים אותה כשפחה, אלא היא דווקא... היא בוחרת להיות מה שהיא רוצה להיות. היא בוחרת להיות שפחה פשוט. היא בוחרת להיות. הכוח אצלה. הכוח אצלה, זה בדיוק הרעיון. השיר נקרא Satisfaction Guaranteed או התקליט נקרא Satisfaction Guaranteed? התקליט נקרא Satisfaction Guaranteed והאתר נקרא Strip Bondage, כן. ומה נשמע עכשיו עוד מעט? את ה-Satisfaction Guaranteed. שיר מתוך האלבום שנקרא Satisfaction Guaranteed. אוקיי. תפסו את הפוזיציה האהובה עליכם, מועדפת עליכם. ומזל טוב לכם במקצוענים. עד כאן להבוקר הצעות רעיונות ושאר תגובות לבוקר את ננה 10 COL, מקווים שנהנתם, ואם לא נהנתם, הנה באה הילה כדי לתת לנו סביעות רצון מובטחת, או סיפוק מובטח, או מה שזה לא יהיה. הנה הילה, להתראות מחר. Times I miss you. Does it feel like I have ever been a slave to your
cicatrice that's been formatted. Got the rope to tie you up and blow your mind away. If there's another lover, why don't you leave her today? Blow.